קשה לכם להירדם בלילה. שלום, אני אלי, ואני חושב שהעולם כולו נגדי. ואתם חושבים שהעולם כולו נגדכם? שלום, אני דוד, ואני חושב שהעולם כולו נגדי. פתחנו קבוצת תמיכה. אוהבים אותך, דוד. במיוחד בשבילכם. שלום, אני מיקו, ואני חושב שאני הפילוסוף. הנבחרת מנצחת של ערוץ הספורט, עם הרכב תמוע במיוחד של שחקנים. שלום, אני ברנד, אני חושב שאני עונה. עולה למגרש ומגלה שהיא שכחה את הכדורים בבית. כמה זה יורו 2012 בשקלים? העולם כולו נגדנו. ראשון ורביעי, חצות ורבע, ב5 פלוס לייב וב5 פלוס לייב HD.